הגענו לטירה, קנינו עכשיו פה בחנות הזאת צבע ומברשת לצבוע את השולחנות החומים שבמרפסת. קניתי עכשיו גם כיסא מתקפל לפיקניק, כי יש לי כבר כיסא אחד באוטו, אז זה יהיה השני. ועכשיו רינה קונה עוד צנצנת ופרחים מלאכותיים מקסימים, ונמשיך הלאה לחפש את החנות רהיטים לקנות את ארבע שולחנות לשולחן אוכל שבמטבח.